ערב טוב. נכון לומר, כהכנה לימים נוראים, ראש השנה, עשרת ימי תשובה ויום הכיפורים, הסבר המעניין בתפילות שלנו, שמזכירים כל כך וחוזרים על הקטע הזה כל כך הרבה פעמים. כבר בהתחלה בסליחות אומרים, כדלים וחלשים דפקנו דלתך. אנחנו הקדוש ברוך הוא ניגשים אליך בתפילותינו כמו דל ורש שמתפלל אליך. לכאורה מתעוררת שאלה פה, מדוע, מה זה הכפל הביטוי הזה כדל ורש? דל ורש יש להם אותה משמעות לכם, אז מה זה הכפל הלשון הזה? כיהודי טוב היה נכון לענות על זה על ידי שאלה אחרת. אומרת לנו הגמרא במסכת ראש השנה דף ט"ז עמוד ב', תמיד משה רבנו אומר לעם ישראל, תמיד עיני השם אלוקיך בא מראשית השנה ועד אחרית שנה. זאת אומרת, פשט פשוט בפסוק שם, שבצורה תמידית עיני הקדוש ברוך הוא בא על ארץ ישראל, הוא מפקח ומשגיח על ארץ ישראל מהתחלת השנה ועד אחרית שנה. שואלת הגמרא, מדוע המילה ראשית היא שם חסרה, בלי א', ראשית הרי נכתב רש א', שין יוטף, פה כתוב בלי א', רש. אומרת הגמרא, מתרצת הגמרא מכאן, כל שהשנה רשע בתחילתה, סופה, עשירה בסופה. זאת אומרת, שברגע שבהתחלת השנה היא רשע, רש מלשון אני, כך היא עשירה בסוף. מה זה אומר? אבל אחרי, עכשיו מה שאמרנו, הפסוק, כדלים וחרשים, דפקנו דלתך, נוכל להבין את כל זה. מה זאת אומרת? אם יהודי ניגש בתפילתו, בהתחלת השנה בסליחות, אל הקדוש ברוך הוא, כדל, ולא רק כדל, אלא כרש. מה ההפרש בין רש ודל? חז"ל אומרים, דל זה אני, אבל עדיין יש לו איזה רכוש, יש לו משהו. הוא לא הגיע חלילה וחס לרמה כזו שהוא תאב לכל דבר, שהוא צריך שאין לו כלום. רש הוא בן אדם שהוא תאב לכל דבר, כי אין לו כלום. אין לו שום רכוש, שום דבר אין לו. וממילא הרש הזה אין לו אפילו אוכל. הוא מיואש, הוא במצב קשה כל כך. בניגוד אל אדם שעדיין יש לו משהו. על זה החז"ל אומרים באיזו צורה יהודי צריך לגשת. כדלים מוחשים, לא רק כמו דל, אלא כמו רע שלו כלום. חז"ל נותן משל, שדל אני ניגש אל הבעל הבית כדי לאסוף כסף, הוא מגיע קרוב אל הבית מהבושה, הוא מרעיש, עושה רעש מפה שלו, מנסה לרמז לבעל הבית לפתוח אל הדלת ולצאת אליו, כדי שהוא אוכל לבקש ממנו. אבל הרעש הזה שמרגיש שאין לו כלום, הוא רעב, הוא תאב לכל דבר, הוא לא אכל, אין לו זמן הוא לעשות רעש, אין לו זמן לרמז, הוא בא ודופק ישר אל הדלת. וזה מה שאנחנו אומרים, כדלים וחרשים באנו לפניך. מה זאת אומרת? שיהודי מרגיש שבעצם כל מה שיש לו, שניגש אל התפילות של ימים נוראים, הוא לא מרגיש שהוא ניגש כבן אדם שיש לו משהו, לא רק כמו דל, אלא כמו רעש שאין לו כלום, הוא ריק. אז הוא יכול בעצם, הוא מרגיש שאין לו כלום, הוא כמו אני הרי הזה. וזה מה שהגמרא אומרת, כל מי שבהתחלת השנה שלו הוא כמו רש, אני שאין לו כלום, זה הגישה שלו, אז היא תהיה עשירה בסוף, הקדוש ברוך הוא ייתן לו, זה הכלי כדי שירד שפע מלמעלה מן השמיים. האיחולים שלנו לכל אחד מכם, שנה טובה ומבורכת, כתיבה וחתימה טובה, תכתבו ותחתמו בספרי חיים טובים, שלום בכל העולם כולו, ובפרט בארץ הקודש תקפו מיד, אמן.